משפחות, כמו שנקרא לזה. כן? המדרש רבה מתחיל פה ואומר, קץ שם לחושך. יש חושך, אבל יש קץ לחושך. זאת אומרת, אנחנו היום במצב הזה, החושך החסר ארץ, והמצב ככה מעורפל, וכמו שכתוב בסוף סוטה, חוכמת סופרים תשרח וכו', אבל יש קץ שם לחושך. הייתי האמת נהדרת, אבל יום אחד האמת יתגלה, וזה יקרה מאוד מהר, בעזרת השם, במהרה בימינו, אמן. יעקב אבינו שולח את הילדים שלו להביא אוכל, והם הולכים להביא אוכל, ואז אומר להם יוסף, אתם תשאירו פה את שמעון ואתם תעלו לארץ ישראל והביאו שבר רעבון בתיכם, ואת אחיכם הקטון תביאו אליי ויאמנו דברכם. ואומר פה הפסוק, ולא תמותו ויעשו כן. מה פירושו יעשו כן? משמע מהפסוק כאילו שהם נתנו מישהו מהאחים. וזה לא מתחיל. ואמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר ראינו צרת נפשו, בהתחננו אלינו ולא שמענו, כן באה אלינו הצרה הזאת. ואין ראובן אותם לאמור, הלא אמרתי עליכם לאמור, אל תהתו בילד וגם דמו אני נדרש. ואם לא ידעו ששומע יוסף, ויקח מאיתם את שמעון. נשאלת השאלה, הרי כתוב כבר שויעשו כן, אז מה זה מה קורה פה? משהו פה מוזר. כבר הם נתנו לו מישהו, כתוב פה ויעשו כן, אז מה זה שאתה אומר לי ולקח מאיתם את שמעון? אז זה שמעתי בהסבר נפלא, הרב יהודה רבינוביץ', בעל כרם חמד, הוא אמר שצריך לומר ככה. אומר, אבל אשמים אנחנו על אחינו, הוא אמר להם, תביאו לי אחד. מה הפתרון שמבקשים אחד? הפתרון אומר שעושים הגרלה. מי שיפול בהגרלה, זה מה שניקח, ויעשו כן פירושו, אנחנו עושים הגרלה, נביא לך מישהו. ואז היה ויכוח מי משתתף בהגרלה. ואמרו אשל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו אשר ראינו צרת נפשו, בהתחננו אלינו ולא שמענו. כן בא אלינו הצרה הזאת. אומר, למה בא לנו כל הצרות האלה? למה אנחנו פה? בגלל, אנחנו, הם לא חוזרים בהם ממה שהם עשו. הם עשו מהלך נכון מבחינתם, הם דנו אותו בדין תורה, בסנהדרין. בכל זאת, הם כאן אומרים, בהתחננו אלינו ולא שמענו. אנחנו היינו צריכים להתחשב בו יותר. הוא התחנן, אז היינו צריכים יותר להתחשב בו. ואז ראובן אומר להם שתי דברים. ראובן אומר, אני לא במכירה. אני לא הייתי בסיפור הזה. אני התנגדתי לכל הסיפור הזה. לא רציתי שזה יקרה. ולחמתי בכם, ולכן אני לא צריך להיות בהגרלה. והם טוענים כולם בהגרלה. וזה אומר להם, אלא אמרתי לכם, אמור, אל תחטאו בילד, וגם דמו אינו נדרש. הם טענו, בהתחננו אלינו, לפני משורת הדין. אבל הוא טען להם ואמר להם, לא, זה היה רציחה גמורה, וגם דמו אינו נדרש. וגם עם זה, אני לא בעסק. אתם תעשו הגרלות, אני לא בא בהגרלה. זה מה שטענו, טען ראובן עליהם. ואז ויסוב עליהם ואבק ויער, ואז יוסף, למה? ולא ידעו כי שומע, לא ידעו כי שומע יוסף כי המליץ בנותם, ויסוב מעליהם ויאבק. פי מה שאנו מבארים, מובן למה צריך להגיע למצב כזה, ויסוב מעליהם ויאבק. הוא שומע שהם לא מתחרטים בדיוק, רק בהתחננו אלינו, אבל הוא לא באמת שהם מתחרטים. ואז ציווה להחזיר איש כספו בסקו, ותתת להם צידה לדרך, ויעשו כן. ואז יפתח האחד את סקו, מי זה היה האחד הזה? זה היה שמעון, שהוא היה יחיד מהבן סוג שלו, של שמעון לוי, שלקחו לו את שמעון, הוא צריך להאכיל גם את החמור שלו, וגם את החמור של לוי, ולכן, גם חמור של לוי, גם חמור של שמעון, לכן הוא הזדרז לפתוח מוקדם, להספיק לפני כולם, אז הוא מוצא צרוק כספו. ויצא ליבם, ויחרדו של אחיו, מה זאת עשה אלוהים לנו? מה עושים? ואז ויבואו אל יעקב אביהם ארצה כנען, זה מידת הדין, אלוקים, מידת הדין, מה עושים פה? זה מאוד מרמז לעניין של חנוכה. הרבי מרדוצ'יץ היה אומר ככה, הנרות הללו קודש הם,
ואין לנו רשות להשתמש בהם. כן? אומרת, הנרות הללו זה הנרות של זה הנשמות של ישראל, קודש הם. נשמות ישראל קודש הם. ואין לנו, לנו גימטריה שלו אלוקים, פיוו. עדת הדין לא יכולה לפגוע בעם ישראל. ואין לנו רשות להשתמש בהם. כן? מידת הדין לא יכולה לפגוע ביהודים, אלא לראותם בלבד, בשביל לראות איך זה הגויים מקבלים את מידת הדין. אבל זה לא בשבילנו. בלבד רומז לחסד, כי לבד, כמה זה גימטריה של לבד? לבד, 36, כפול 2, בלבד, בית פעמים לבד, חסד. נכון? אז אם כן, ואין אותם בלבד, לראותם, להראה את הגויים, וגם בלבד לנו יהיה רק חסד. מה זאת עשה אלוהים לנו? בבואו ליעקב, והגידו את כל הקורות אותם. תשמע, הם עשו פה מעשה לא פשוט, מכרו את יוסף, פוגע בהם מידת הדין אחרי כל כך הרבה שנים, והם שואלים, מה זאת עשה אלוהים לנו? למה יש לנו מידת הדין? הכל צריך להיות טוב? כן. תמיד אדם דרך שלו ישר בעיניו, הוא חושב שהוא צדיק והוא קרוב לעצמו. 22 שנה הם רואים את אבא שלהם סובל ומתאבל ומדי... הם עשו לפי דין תורה. ואז דיברו איתו ואמרו את כל מה שקרה, באו ליעקב ואמר להם, יעקב לא הבין אותם. ואומר להם, כן? ואז... ואם מריקים, יעקב אביהם, אומר להם יעקב אביהם, אותי שיקלתם, יוסף איננו, ושמעון איננו, ואת בנימין תיקחו, עליי היו כולנה, מה זה עליי היו כולנה? אז זה ראשי תיבות, עליי עשיו, לבן, יוסף, ועכשיו אתם רוצים לקחת גם את בנימין, מה אתם רוצים לעשות לי? ולמה פה גם שמעון נוסף לסיפור? ויאמר ראובן אל אביו לאמור, את שבני תמית אם לא אביאנו אליך. תנה אותו על ידי ואני אשיבנו אליך. כן, אמר רש"י, אמר יעקב, בכור שוטהו זה. הוא אומר להעמיד בניו וכי בניו הם ולא בניי. כאן המפרשים מסתבכים פה ואומרים, מה צריך להיות שכתוב פה שתי בניי. כמה ילדים היה לו לראובן? פרשה הבאה בעזרת השם. בפרשת ויגש נראה. ארבע ילדים היה לראובן. מה השמות שלהם? בני ראובן. חנוך ופלו, חצרון וחרמי. נכון? חנוך ופלו, חצרון וחרמי. ארבע ילדים. אז למה שתי בני תמית? מה זה רק שתיים? חצי. כאילו, מה קורה פה? ולמה, מה קורה פה? המפרשים פה מאוד התחבטו בדבר הזה. החתם סופר יש לו פירוש נפלא בזה. אומר שהוא ויתר על חלק הבכורה. שני בני פירושו, חלק הפשוט וחלק הבכורה. ולמה זה נקרא מוות? הוא מביא לגמרא מעניינת. הגמרא אומרת, ויהושע וכלב חיו מכל האנשים... כן. אומר, מה זה חיו? אומרת הגמרא שקיבלו חלק בארץ ישראל. מי שמקבל חלק בארץ ישראל נקרא חיים. מי שלא קיבל בארץ ישראל זה נקרא מוות. שואה וכלב חיו, פירושו אומרת הגמרא בבבא בתרא, קיבלו חלק בארץ ישראל. קיבל. בטח שהוא קיבל. אז כל אחד קיבלו, בטח שקיבלו. אז אם כן, היות שהם קיבלו חלק בארץ ישראל, נקרא חיים. אז שהוא אומר פה את שתי בני תמית, לא פירושו פיזית להמית, אלא הכוונה לא לקבל חלק בארץ ישראל. לא לקבל חלק ישראל זה נקרא מוות. פירוש נפלא של החתם סופר. וזה הלשון שתי בני, פירושו חלק פשוט וחלק בכורה. קבל קיבל את הפרברים של חברון. כן, אבל... קיבל בכלל השבט. כלב קיבל באופן... היה עשיר גדול. כלב היה עשיר גדול. אבל יהושע קיבל רגיל. תראה? מובן? זה שיטת החתם סופר, זה דבר מעניין. זה גמרא בבא בתרא דף קי"ח. יהושע בן נון וכלב חיו מן האנשים שנטלו חלקה בארץ. זה חתם סופר בתשובות סימן רש"ח. זו תשובה מעניינת. למערץ חיות. המערץ חיות כתב שאלה לחתם סופר, הרבה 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 שאלות פיקנטיות יפות כאלה,
והוא עונה לו, זו תשובה מאוד מעניינת, על הרבה נושאים. טוב, אבל ראיתי תשובה מדהימה בזה, כן, תשובה מדהימה בתשובות בניין ציון, החדשות סימן קופה עם דלת. אומר שזה גם זה קשה, וכי יש לו רשות להפקיר נחלת בניו בארץ ישראל שמוחזקת לאברהם, יצחק ויעקב. אז באמת זה מחלוקת, ונראה את זה עוד בשבועות הבאים, האם ארץ ישראל שייכת לאבות או לא, אם יש להם סמכות או זה רק הבטחה. לא משנה. איך שיהיה, אז ההסבר הוא ככה. אומר הרב הגדול, הרב בניין ציון, ההסבר הוא ככה. הוא אומר לו, אני נדור לך נדר שאני מביא לך אותם. ובעבון נדרים בנים מתים. אם אני לא מקיים לך את זה, חס ושלום, בעבון נדרים בנים מתים, הרי איך רחל מתה? בגלל שיעקב אבינו איחר את הנדר, בגלל זה רחל מתה. אז לכן, בעבון נדרים בנים מתים. ואם כן, לכן את שבני תמית, למה זה תלוי בו? כי אם אתה לא תקפיד על הנדר, אז לא. אם תקפיד על הנדר, אז זה יקרה. זה מה שטען לו. ויעקב לא קיבל את הדברים. למה? בא אליו יהודה, בסוף יהודה, אומר לו, והחלטתי להביא כל הימים, חרם, חרם, מוחרם, ועומד, תודה רבה. יעקב אבינו היה, יהודה עשה חרם. את זה כן קיבל יעקב. חרם הוא קיבל, נדר הוא לא קיבל. למה את זה הוא קיבל ואת זה לא? יש הבדל בין שבועה וחרם לנדרים. חרם, אפילו באונסים יש דין של חרם. מה שאין כנדרים, נדרי אונסים פטור, כן? נדר של אונס פטור. למשל, אם אדם נדר נדר שאני אבוא תוך כך וכך ימים, ופילו אותו מעלה הנער על גדותיו, הוא עומד מחוץ לנער וצועק, אני רוצה לבוא אבל אני לא יכול לבוא, פטור. נדרי אונסים פטורים, זה כלל גדול בתורה. אז לכן, יעקב לא רצה, לא רצה ולא שיתף פעולה עם הנושא הזה של ראובן. למה? אומר לו, אני רוצה אחריות גם על אונס, וזה מה שקרה בסוף. בסוף מה שקרה, שהיה פה אונס. בנימין הסתבך שמה, באשמתו ולא באשמתו, תקרא לזה איך שתקרא לזה, הסתבך, והנה הוא נתפס. ואם זה היה ראובן, הוא היה פטור. הוא אומר לך, נדרון, עושים פטור, אני מבחינתי יכול להביא אותו, אבל הוא גנב את הגביע, לא יודע מה עשה, עשה, כאילו הסתבך לבד. אני לא חייב במקרה כזה. ויעקב רצה אחריות גם של אונסים. ולכן הוא קיבל את הדין של ראובן, שהחרים, שחרם חל אפילו על אונסים. הוא רצה אחריות על אונס גם. זה מה שרצה יעקב. ולכן הוא לא קיבל את ראובן. עכשיו, למה אמר שתי בני תמית ולא ארבע? כי רק שתי ילדים שלו היו פחות מגיל 13. אלה שמעל גיל 13 אנחנו מברכים, מה אנחנו מברכים בגיל 13, ושפטרני מרשו של זה, בעוון אבות, בנים מתים, זה עד גיל 13. לכן הוא עשה את הדבר הזה, אמרו שתי בני, כי שתי בנים שלו היו פחות מגיל בר מצווה, בסדר? אז איך אברהם עקב יצחק בגיל 37? טוב, זה מצווה, מה אתה רוצה? כשברוך הוא ציווה אותו, זה צבי דין. זה משהו אחר. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אני אמרתי על מה שאומר בלעם הרשע. הוא אומר, הנעם לבדד ישכון ובגויים לא יתחסר. כן? נראה את השם אלוקים, יש את הפסוק ה' י' ומ', זה בגימטריה הן. זה הנעם לבדד ישכון, כן? אז כיוון שמאלוקים נשאר חסד אל כל היום עליהם כל הימים, אבל ובגויים לא התחשב, אני לא אתחבר אותו לאין אלוקים פוגע בהם ומחדד. חי מאוד. והרב כבד בארץ, וכאשר כאילו לאכול את השבע שבמצרים, ויאמר עליהם לאכול, שובו שברו לנו מהתוכל. כאשר כאילו, אומר רש"י, יהודה אמר להם, המתינו לזקן עד שתכלה פת מן הבית. לשון מזלזלת ביותר, לכאורה. ולא שמענו שיהודה נענש על זה, ולא שמענו איזה משהו בחז"ל נגד הסיפור הזה. יעני, זה מדובר באדם מבוגר, אטרש כזה, ככה, שלוקח לו זמן שהסימונים יפלו לו. כמו שאומרים, הוא לא מבין עניין. אומרים לו, צריך לחזור למצרים להביא אוכל. הוא מתווכח איתה, אומר, לא רוצה. אומר, לא רוצה.
תנו לו להבין, המתינו לזקן עד שיחלה פת מן הבית. זה לשון מזלזלת, ככה מדברים? ככה מדברים? זה לא מתאים. אבל ככה לא מדברים, אני לא אכפת לי מכלום, אבל ככה לא מדברים. למה יהודה ככה בא ואומר? העניין כרת של התזמון להגיד את זה, זה גם היה חשוב. כן. עכשיו בטח, עכשיו התזמון הזה, אבי שאין להם אוכל, להתחיל לקרב לו הבטן, הוא ידבר אחרת. אבל לא מדברים ככה, למה? אין מה לעשות. לא צריך לדבר, תעשה, תחכה בסבלנות בלי לדבר. אפשר לחכות בלי לדבר. אלא ההסבר הוא ככה. אני חשבתי שההסבר הוא ככה. הגמרא אומרת שרבי יוחנן אמר שצריך לקום אפילו בפני זקן הרמאי. אפילו זקן גוי היה מכבד אותו רבי יוחנן. למה? הוא אומר, הוא עבר את החיים, יש לו ניסיון בחיים. אדם שהוא עבר את החיים, החיים אין לך ניסיון גדול מזה, והפסוק אומר, רוב שנים יגידו חוכמה. זה כמה שנים שאדם חי יותר, יש לו יותר חוכמה בחיים. כן? עכשיו, אומר, אותו דבר גם פה. אדם שהוא צעיר, הוא יותר מדי מתרגש ממקרה העולם, ויש לו בעיות של ביטחון בהשם. אדם שאחרי חתונה יום אחד הוא מקבל מכתב פיתורים מהעבודה שלו, והוא צריך להתפטר, ויש לו משכנתה, והוראות קבע, והכל חוזר, והוא לא רואה את הכיוון, כן? היום יש דמי אבטלה, אתה יודע, הולכים לחתום, אבל בימים ההם, בימים ההם, גם היום, בימים ההם בזמן הזה, אדם מקבל מכתב פיתורים, זה לא הכי פשוט, זה גורם לבן אדם מועקה נפשית, ומה עושים? פתאום, הקדוש ברוך הוא אבל מחכה תמיד, אבל תמיד הוא מחכה רק לרגע האחרון. ושולח לך פתאום עבודה, אבל מה זה יפה יפייה? הרבה יותר נוחה, הרבה יותר מוצלחת מהקודמת. למה הקדוש ברוך הוא לא מביא את זה מההתחלה? כי הוא אוהב את התפילות, אוהב לראות איך אתה מתפלל אליו, מה לעשות שזה ככה? כן? זה ככה נועל שבעולם, ככה הקדוש ברוך הוא עושה תמיד. מביא אותך למצב ככה, כמו שאומרים, מותח לך את החבל ומביא לך את הישוע, ככה. למה זה? זה בשביל שהקדוש ברוך הוא אוהב לראות איך אתה מתפלל. אומר אותו דבר... הוא אומר, זה עבר עליי. אה. עכשיו, אומר אותו דבר גם פה, יעקב אבינו עבר את החיים. ראה כמה פעמים את עצמו ליד בור פעורה, הנה, כאן זה סוף החיים, פה המצב קשה, מה, הלך עליי כמו שאומרים, עבר את זה, פתאום בדף וגשר עבר את הבור. הוא לא מתרגש כבר מהמקרים שקורים בעולם. אדם צעיר מתרגש ממה שקורה. הוא אומר, נו, מה יהיה? אומרת, אדם שעבר את החיים, זקן, המתינו לזקן עד שיחלה פת מן הבית. אדם זקן שעבר כל כך הרבה בחיים, יודע שלא קרה כלום ותירגע והכל יסתדר. עד השנייה האחרונה ממש שאין מה לעשות, יש לו ביטחון בהשם, הוא אומר, משליך על השם יעבור כאילו לא קרה כלום. אז זה בחיובי ולא בשלילי. המתינו לזקן, שכף עין זה דבר חיובי. מה אומר שלמה? כן, פתאום. עכשיו, כן. עוד היה פה, כן, רגע, נראה מה שנעשה, טוב, נמשיך, ואז זה אומר להם, לכו תביאו אוכל, אז יהודה אומר לו, העד העיד בנו יש למור, לא תראו פניי, בתחכם ידיכם, אם יש לך משלח נרד, ואם אתה לא שייך את בנימין, אנחנו לא יורדים, ויאמר ישראל, למה רעותם לי? להגיד לאיש עוד לכם לאח. המדרש רבה פה אומר דבר מוזר, מעניין מאוד. אומר המדרש רבה, מותח ביקורת על יעקב אבינו. תשמעו את לשון המדרש. ריש לקיש אמר בשם רב חמא בר חנינא, מעולם לא אמר יעקב אבינו דבר של בטלה, אלא כאן. מעולם יעקב לא דיבר דברים בטלים. עכשיו, פעם ראשונה בחיים שהוא מדבר דברים בטלים. הוא אומר, למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני עוסק להמליך את בנו במצרים, והוא אומר, למה ראותם לי? הוא אומר, אני ממליך לו את הבן במצרים, והוא ככה מדבר? עד עוד יתמר, נסתרה דרכי מהשם. באמת, מה קורה פה? מה רוצים יעקב? וכי יעקב אבינו יודע את זה?
הוא לא יודע כלום, מה ריש לקיש, מה רב חמה בר חנינא רוצה מיעקב, אומר זהו זה, פה הפעם עד הסוף, נכשלת, דיברת דברים בטלים, ואמרת למה ראותם לי, בשעה שהקדוש ברוך הוא דואג לך, ואתה אומר למה ראותם לי, מה רוצה ממני המדרש, מה קורה פה? מי שעומד על זה, זה הרמח"ל בדעת ותבונות, באותיות קוף למד וו, קוף נון דלת, הוא אומר, יש לך... כן, אבל... נכון שהוא אומר את זה לבנים לקדוש ברוך הוא, אבל זה כלול בזה, כי אם הבנים שלו עשו לו רע, כל זה משמיים, גם זה בכלל משמיים. כן, יפה מאוד, אתה מעיר הערה, נכון? אמר, יש לך לדעת הקדמה אחת גדולה, אומר הרמח"ל, שהקדוש ברוך הוא לא מואס, לא מואס יגיע כפיו לעולם. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנבראים, ואין לו עוזב ומניח את העולם לגמרי. אלא בשעה שנראה כאילו העולם עזוב ממנו, העניין הוא שאדרבה, הוא מחדש טובה לעולמו, ונפלאותיו ומחשבותיו תמיד כל היום רק לתיקונו של העולם, ולא לקלקולו. כלל גדול. הוא אומר, אם אתה רואה משהו חסרון, זה לא רק שיש פה חסרון, זה בנייה. זה החסרון הזה, זה בנייה, זה כמו ירידה צורך עלייה. אומר, אלא שהוא מסתיר עצתו הסתר גדול, ונמצא עולם כמו עזוב, ובני אדם סובלים עונשי חטאותיהם בזמן הזה. וזה מה שאומר, כל זמן שהיה יעקב אבינו בצער על פרישת יוסף ממנו, היה הקדוש ברוך הוא לא היה מגלגל, אלא מגלגל גלגולים להמליך את יוסף ולהחיות את יוסף בשלווה, את יעקב בשלווה. כתוב במדרש שהשנים, אולי בזוהר, וכי יעקב בעץ מגורי אביו, 17 שנים האחרונות של יוסף במצרים היו השנים היפות והטובות ביותר בחיים. הכי הכי טובות. הקדוש ברוך הוא פה בונה לו את הטוב ביותר שיכול להיות. אלא מה? אלא יעקב אבינו היה צריך לעשות חישוב. אתה רואה צער בלתי תכלית. אתה רואה פה קושי עצום. מה אתה חושב? שהקושי הזה זה קושי? זה בנייה חדשה. אתה צריך לדעת ולהאמין, כל קושי שיש בעולם זה בנייה חדשה שאין כדוגמתה. מלא, למה, אומר עליו המדרש, למה אתה מותח ביקורת ואומר, למה ראותם לי? אני עוסק להלמיד את בלך במצרים. אומר, וזה סוד שאמרו חז"ל בברכות דף ה' עמוד א', שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנם את הייסורים. מה זה? תורה, ארץ ישראל, ו... עולם הבא, כן? כשאתה רוצה תכלית גבוה, זה על ידי איסורים. על ידי איסורים מגיעים לתכלית הרבה יותר גבוהה. חנוכה. אגב. יפ. כן. גם בעולם הזה זה ככה, גם בעולם הבא זה... כן, גם פה. גם פה זה יעקב. הוא מקבל צרות. פה, אני עוסק להמליך את בניך. זה לא צרה, זה ישוע. הרבה פעמים אדם חושב... במשך החיים שלו שהוא עבר, שיש לו איזה צרה וחבל מאוד שזה קרה, בסוף הוא רואה, לא רק שזה לא היה צרה, זה היה הישועה הכי גדולה שלו. אוי ואבוי אם זה היה קורה מה שהתוכניות שהוא תכנן לעשות, כן? יש על זה הרבה דוגמאות והרבה עניינים. אבל זה בסך הכל באופן כללי. ולכן אומר, זה מה שמותחים ביקורת פה על יעקב, אמר, זה אומר המדרש, שעל החסרון הזה, למה יעקב אבינו ככה דיבר, אמרו זה הדברים בטלים שדיבר. ואז אומר יהודה, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, אמלא ואותי ולך ויצגתיו לך כל הימים. טוב, פה יש פה, בפסוק הזה נרמז הדברים באופן פרטני יותר. יעקב אבינו בנה הרבה על יוסף. יוסף הצדיק, הוא חשב שהוא הבן הכי חשוב שלו. זה מה שכתוב, סבא מביא את זה בדרשות, במאור ישראל, אומר שויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם. מה שייך להגיד, מה הם נחמו אותו? לא כתוב מה הם נחמו אותו. הם באו אליו ואמרו לו, כל בניו וכל בנותיו, אתה מדבר על יוסף כאילו הוא בן יחיד שלך ואין לך ילדים. תראה ברוך השם כמה ילדים, כמה בנים, כמה בנות. למה אתה בוכה על אחד ומיוחד כאילו יש פה איזה בן יחיד וזהו, יוסף ואין יותר. מה הדיבורים האלה? ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו. תראה איזה משפחה גדולה, מה אתה עושה סיפור? מעוד אחד, פחות אחד.
עם כל הצער, אבל לא צריך לעשות מזה כזה טרגדיה. ככה פרוש הפשוט. כן. אבל יעקב אבינו אמר לו, אין אחד, כאילו לא, לא, נשמות ישראל, כל אחד ואחד צריך להיות במיוחד. סבא אמר, בדרוש אמר, ככה זה גם המצב פה בארץ ישראל. הוא אומר, כל כך הרבה יהודים יש חוזרים בתשובה, כל כך הרבה שומרים תורה ומצוות. הוא אומר, הכל בסדר, מה אתה עושה סיפור? הוא אומר, לא, אפילו אחד לא בסדר, לא נמצא איתנו, זה לא שווה כלום, אנחנו צריכים את כולם שיהיו איתנו. כל בניו, כל בנתם. הוא היה חי, בסדר. מאז, אז יוסף, יעקב בנה הרבה על יוסף. ולמה? הוא בנה הרבה על משיח בן יוסף, והוא חשב שכל הגאולה של ישראל וכל המלכות של ישראל תהיה דרך יוסף. ולכן הוא תלה הרבה ביוסף. הרי שיוסף נפטר הוא תלה בבנימין, כמו שכתוב מפורש בזוהר הקדוש, שבנימין הוא תשלומו של יוסף, הוא גם נחשב צדיק היסוד. בנימין הוא גם צדיק היסוד. ולכן הוא בנה שאם זה לא יבוא מיוסף, זה יבוא מבנימין, אבל הכל בא מרחל עקרת הבית. ואז בא יהודה ואומר לו, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. אם אתה מחפש את המשיח, הוא אצלי בכלל ולא אצל יוסף. אתה טועה בכתובת. אתה חשבת שהמשיח נמצא אצל יוסף? אתה חושב שהנהגת ישראל שמה? לא. אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. אם אתה מחפש את המשיח, זה אצלי נמצא. ככה נרמז פה בעניין. ואז הוא אומר עליהם, קחו מזמרת הארץ בכלכם, מעט צורים, מעט דבש, נחורת ולות, בוטנים ושקדים, כן? איך שיהיה, וכסף משנה קחו, ואולי משגעו, ואל שעדיין תן לכם רחמים בפני האיש, ואני כאשר שחלתי, שחלתי. כן? זה אומר פה המדרש, מה זה אל שעדיין תן לכם רחמים בפני האיש, מי זה האיש? האיש גבריאל. כאן הרי גבריאל שיחק פה את המשחק, והוא לא נתן ליוסף להכיר לאחיו. כמו שאומר, ושראה יוסף את האחים ויקר אותם ויקר יוסף ויתנקר עליהם ויקירם ויתנקר עליהם. מה זה ויקירם? רצה להתוודע להם, שלום, מה נשמע? בא יוסף גבריאל, הזהיר אותו, דיר בלק, תיזהר, אם אתה מתגלה להם עכשיו הם יהרגו אותך. פעם שווה הזהרתי אותך בדות עינה ואמרתי לך נסעו מזה, סיעו את עצמם מן האחווה, לא שמעת לי, הלכת למסע התאבדות, הלכת, נשכת, נכון? לא האמנת לי. פעם הזאת אם אתה עוד הפעם מסתכן, זה פעם השנייה, אתה אחראי על מעשיך. אם אתה, הם יודעים שאתה יוסף, הם הורגים אותך, הם לא ישאירו אותך. ואז והכירים ותנקר עליהם, מיד התנקר עליהם והסתיר את עצמו בצורה כזאת שהם לא יכירו אותו. ולכן מיד אמר להם מרגלים, למה מרגלים? כדי שהם לא יחקרו מי זה, מי הבן אדם הזה. אדם שהוא מורשם בריגול, הדבר האחרון שאנשים יענו לו מי השליט, מי בני משפחתו ומי מעשיו. ככה הוא סגר אותם שלא יצליחו לחקור אחרי יוסף. אבל מי גרם את כל הבלגן הזה? גבריאל. יעקב הרגיש ברוח הקודש שגבריאל משחק פה את המשחק והוא מפריע פה. ולכן אמר, ולשדה אתן לכם רחמים לפני האיש. מי זה האיש? האיש גבריאל. למה האיש גבריאל? שימצאו איש ונטוע בשדה. זה היה גבריאל. אומר, ייתן לכם רחמים לפני האיש. שגבריאל ירחם עלינו כבר ויפסיק לעשות פה את הצער שהוא גורם פה. כן? מאז באו וראה יוסף מיד את בנימין. שבו היה חכם גדול יוסף. הם יכלו, היה פה מלחמת מוחות חזקה מאוד. היה פה מלחמה ביניהם בהבנת הדברים. והם שיחקו את המשחק עד הסוף, והוא שיחק את זה גם כן בצורה חכמה מאוד. לאורך כל הדרך. הם, שהוא ביקש את בנימין, הם יכלו לצחוק עליו. מה? כמו שנוהגים היום לעשות בהרבה מקומות, בעבודה או בצבא או לא יודע מה, שאתה צריך להביא זיהוי של בן אדם בעינינו, אתה לוקח בן אדם דומה לו, כי יש תעודת זהות, אבל אם אין תעודת זהות גם לא צריך מישהו דומה לו. לא אומר לו פרטים, תלמד את המספר זהות בעל פה, תלמד את המשפחולוגיה שלנו, תלמד זה, תלמד זה, קח 1,000 שקל בו. זהו. מביאים לו מישהו אחר, אומרים לו הנה בנימין. מה יש לך לבעה? מה הבעה שלך? מה יוסף יגיד להם? מאיך תוכיח שזה לא בנימין? לכן יוסף התחכם. מה עשה? לקח להם את שמעון. בזה שלקח להם את שמעון, הם עכשיו נדפקו לגמרי. הוא מביא לו מישהו זר, הוא לוקח את המישהו זר הזה, מכניס אותו לכלא יחד עם שמעון. ורואה אם הם מכירים מאיזה מקום.
אם זה אחים או לא אחים. נגמר. סקע אותם, ככה הוא סגר אותם מכל הכיוונים, הם חייבים להביא את בנימין, הם לא יכולים להביא איזה אסופים מן השוק, הם חייבים להביא רק את בנימין, בזה שהוא לקח את שמעון, תקע אותם בצורה כזאת, אוקיי? ואז באו וראה את בנימין, ואז אומר, והראו אנשים קיבלו בית יוסף, ואמרו על דבר הכסף, עכשיו באמתחתנו להתגולל, לטפל עלינו, ולקחת אותנו לעבדים, ואת חמורנו, כאן הזוהר הקדוש שואל, תגיד לי, מדובר באנשים שנמצאים בצרה אמיתית, מדברים על חמורים? באמת, הם בצרה, לקחת אותנו לעבדים, מדברים ועל את חמורנו, נו, ומה יהיה עם הרכב? באמת, מה אתה מזכיר פה את החמור? מה? עכשיו שניים בניינים בצרה. אז יש שתי הסברים יפים, הזוהר הקדוש אומר, שהם רצו להזכיר זכות אבות, הם ראו שהם במצוקה והם מסתבכים, הם הזכירו את החמור של אברהם אבינו, ויאסור את חמורו, שהזריזות של פרשת העקדה, שאנחנו קוראים כל יום ויום, כמו שכותב בתניה, באגרת הקודש, למה אנחנו קוראים כל יום את העקדה? בשביל לדעת שצריך להזדרז במצוות. אפשר לקיים תורה מצוות, החוכמה להזדרז, לקום מוקדם, לעשות דברים מוקדם, לעשות מהר, לעשות את זה בזריזות. לכן פרשת העקדה לומדים אברהם וישכם אברהם בבוקר. מה קשור לחמור? אברהם בסדר, ישכם. החמור, ויאסור את חמורו, וישכם אברהם בבוקר ויאסור את חמורו. אז הם מזכירים את החמור של אברהם אבינו זכות העקדה. הזכירו זכות העקדה שיעמוד להם. זה פירוש של הזוהר הקדוש. פירוש שני שיש פה, הסבר יפה זה ככה. הם טענו ליוסף טענה כזאת. הרי הגמרא במסכת שבת פ"א אומרת, שהיה המורו של רבי יוסף ורבי פנחס בן יאיר, שהוא לא היה לוקח גזל. שמו עליו נעליים שלו, והוא לא הסכים ללכת, עד שיורידו את הנעליים, ואז הוא הסכים ללכת. הוא אומר אותו דבר גם פה, הם הוכיחו ליוסף שזה לא כסף שהם לא גלבו את הכסף. הוא אומר, מאיפה? מה המור שלנו? הוא אומר, תראה את המור שלנו, עושים עליו חפץ שלו שלנו, הוא לא יזוז. ופה הוא בא איתנו, אז זה לא גנבנו. כי אם אנחנו היינו באמת גונבים, החמור יעיד שאנחנו לא ניקח גזם. לכן הם הזכרו את העניין של החמורים שלהם לראיה שהם לא גונבים. בסדר? וככה זה הסבר אחר שאומרים. טוב. זה יכול להיות משתם נמים להיסחר? זה גמרא בכלל, יש לנו גמרא בחולין, בדף צדיק א' עמוד א'. אמר רבי יוסף בר חנינא, מה דכתיב? זה משהו אחר. מה? טבוח טבח ואחי. כן, רגע. טוב, זה נמצא בהמשך. ממשיכים, אנחנו איתכם. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אולי מתכוונים לחמורי השכר. או. התורה. אוקיי. והקשו אל האיש ודברו אליו, ואומרים, בנו, אומר, כספכם בא אליי, אלוהיכם, אלוהיכם תן לכם מטמון. כן, אין לכם בעיה, הכניסו אותם. ואז, והכינו את המנחה, ובוא הביתה, יוסף הביתה, הביאו לו. וישאל להם שלום ואומר, שלום אביכם הזקן, שם אמרתם עדינו חי, ואמרו שלום ותחל להבין עדינו חי. מה השאלה? זה נשאלה מוזרה. מה זה שלום לאביכם הזקן, שם אמרתם עדינו חי? מה השאלה? אז זה סבא מביא באומר אברהם, מביא את פירוש נפלא, אומר שכתוב שאסור להשיב על הכלכלה. כן? אסור לבשר בשורות לא טובות. כן, זה נפסק בשולחן ערוך סוף הלכות אבלות. לפי דעת מרן, אפילו בן שאבא שלו נפטר, אסור לספר לו כדי שיושיב שבעה. מותר לרמוז. ולכן שופכים את המים בשכונת המת שנפטר, בשלוש בניינים מן הסמוכים. למה? בשביל שאסור לספר שבן אדם מת. אז איך ידעו? שופכים הרבה מים, ואז מבינים שמישהו מת. בצורה כזאת, לרמוז מותר. אבל לדבר אסור, כן? מוציא דיבה, זה לא רגיל, מוציא דיבה וכסיל. אסור לספר סיפורים לא נכונים. מה? עד עכשיו שופכים מים? כן, עד היום שופכים מים. ואם את בן אדם בבניין, שופכים מים. יש עוד סיבה, בגלל שמלאך המוות רוחץ את הסכין שלו במים. ולכן זה סכנה לשתות את המים. לכן אם אתה נמצא בבית חולים... מים פתוחים. לא, גם סגורים. בחור סגור, גם נשפח. גם אסור. קשה להגיד שיש דין כזה. אז מה כבר לבד? עשרה בוקי מי עדן. זה מין סגולה או ש... לא, זה הלכה. זה הלכה, ובמיצים אין את זה, במה יש את זה? זה בעיה לשתות מים בבית חולים. בבית חולים לא כדאי לשתות מים. מה? איך לשתות מים כל היום בהדסה? בהדסה כל הזמן יש חולים. שם יש הרבה מתים, השם ישמור. ולכן, יש שם... יש שם מקומות, יש... גם מי עדן?
קשה להגיד שלא. יש לו כמה ארגזים של העדן. קיצור, אתה לא יודע איפה הוא רחץ את הסכין שלו, ולכן לא שותים. תשתדל, אם אתה בבית חולים, אם אתה באת לבקר מישהו, תשתדל לא לשתות שם. זה לא, שאין ברירה, אין ברירה. אבל שיש ברירה, משתדלים שלא. זה בית קפה שם, זה לא בית קפה, מה? שם בית קפה, מסעדה, יש שם מסעדות, יש שם... כן, בטח שלא. מה עם זה? אוקיי, טוב. בקיצור, זה כתוב. אסור לבשר בשורות רעות. לא, מה לעשות, מה תן לו? מיצים, מיצים. מיצים זה טוב. מיצים... אם יש אפשרות לשתות מיצים ולא מים זה עדיף. שמה? שיפסיק מה הרי? שתות, תה סמכת, איפה? ברחובות. תעשו לדרוך על זה? מותר לדרוך על זה. שתי סיבות שונות. כן, לא, שופכים ברחוב כדי שידעו אנשים, שידעו אנשים, זה הסיבה השנייה. כי אסור לבשר בשורות רעות, מוציא דיבה אוקסיל. וזה כאן היה שפעם היה סיפור עם הרב הגדול, הרב מבריסק. פעם לא היה טלפונים, היה עולם. והגיע הרב מבריסק לבקר באיזה מקום, ואז מישהו שואל אותו על בן משפחה שלו שנמצא בבריסק, אומר לו, מה שלמה? ואותו אדם נפטר מזמן. ומה הוא יגיד לו? שואל, מה שלום פלוני, בעיירה שלכם? אז הוא אמר לו, הוא זקוק לרחמי שמיים מרובים. והוא מיד נלחץ, הבין שהמצב לא טוב, ומיד שלח מכתבים והתעניין, אמרו לו, נפטר מזמן. ואז שאל את הרב, למה אמרת ככה? הוא אמר לו, גם מתים זקוקים לרחמי שמיים. כמו שכתוב, מחיי מתים ברחמים רבים. לא שיקרתי. כן, אז זה גמרא במסכת פסחים דף ד', שרב, רבי חייא, כן, כן, לרמוז, מותר לרמוז. אמא שלא חיה, אמא שלא חיה. זה גמרא... אם יגיד להפסיק לעשן זה בסדר? מעניין? מה אומר? איך אומר הרב טהרן אם הוא נסע? שמרחם. אף אחד לא נשאר פה. החזיר ציוד, משה רבינו. שמרחם. מה אומר? אם הוא מרגיש לא טוב, איך אומרים? אשכנזים מקילים בזה. אשכנזים, לכן עושים רמקולים בזה. אצלהם לצורך שיבואו ללוויה וזה, אבל אצל הספרדים מקפידים בזה שלא. זה לא מבשר רע, האווה עם הרמקול כל הזמן. מי? זה לא אומרים, מרגיש לא טוב. מותר לרמוז, כן. אז יש גמרא, גמרא אומרת שרב חייא בן, היה בן אחותו של רב והוא לעלה מבבל לארץ ישראל, הוא שאל אותו מה שלום אבא, אבא חי, הוא אומר לו עד שאל על אבא שלך, עד שאל על אמא שלך, אז הוא הבין שאבא שלו מת, שאל אותו אמא חיה, אמר עד שאל על האמא, עד שאל על האבא, הוא הבין ששתי אמת, הוא ואז הוא חלץ ישב דקה, רמז לו. זה גמרא, שאסור, זה פסוק מפורש, כן? מוציא דיבה וכסיל, זה עבירה, זה אסור לעשות את זה, זה גם, זה איסור. הרמה מקל מרן מחמיר בזה. נחזור לעניין, גם פה, שאל אותם, השלום אביכן הזקן, מי זה הזקן? יצחק אבינו. התעניין יוסף בשלום, לא יעקב, הוא יודע שהוא חי, ובשלום הסבא הגדול, יצחק. ואז אמרים לו, אמרים לו, לא, אמרים לו, שלום לעבדך להבינו עודנו חי, הזקן לא. הם רמזו לו שיצחק נפטר. אבל הוא על זה עבוד 10 שנים בגלל שאמר אביכם. זה עוד דבר, זה אחר כך, בסדר, זה לא סותר. הכל פנים, הכל בסדר. ואז, ויאמר, וישא עיניו וירא את בנימין, ואומר, זה אחיכם הקטון אשר אמרתם? הוא אומר, ויהי מחונך בני, בן כמה היה בנימין באותו זמן? 30. גיל 30, אומר, זה ילד קטן, אמרתם, סיירתם אותו כמו איזה פעפוס. מסכן, בהסתכן בדרך, אומר, מה זה, אחיכם הקטון? זה גדול, גבר בגוברין. ואומר, אלוהים יחונך בני, אמר שלא יהיה לו עין הרע. כן.
כן, לא בדיוק, נראה פרשת הבאה. וימהר יוסף, כי נחמרו רחם אב לאב ולאחיו, ולבוא ולאחיו, ויבקש לבכות, ובא אחד ויבק שמה, והץ פניו והתאפק. ויאמר שימו לכם, לא לבדם, ולהם לבדם, וישבו לפניו, והבכור כבכורתו, והצעיר כצעורתו. רש"י, מכה בגביע וקורא, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון ובניהם אחת. עשו כסדר הזה, כסדר תולדותיכם. וכיוון שהגיע לבנימין, אמר, הוא אין לו אף אחד, גם לי אין אף אחד, הוא יישב אצלי. לכאורה, מה החוכמה לדעת מי יותר גדול, מי יותר קטן? באמת, מה, אתה לא רואה? יש הבדלים, זה יותר מבוגר, זה יותר צעיר, זה יוקר... שנה, אתה יכול לדעת שנה שנתן ביניהם, יש לך להביא יותר גדול, יותר קטן. אבל הוא גם... הוא אמר גם את השמות. את השמות הוא אמר, גם הוא... כן. אלא מה, בעצם, אחרי יהודה נולדו השפחות, בני השפחות. אז אם אתה מסתכל לפי לדעת סדר הלדות, בני השפחות נולדו לפני יששכר וזבולון. אז זה היה לו מקום לטעות, וגם לדעת בני אמא, כל אחד מי האמא שלו, לכן ככה הוא עשה. וכך מסעות מעט פניו, ותר מסעת בני המסעות כולם חמש ידות, כן? הוא נתן לו פי חמש. וישתו וישקרו עמו. טוב? למה הם שתו? הרי כתוב מפורש שאסור לשתות. איפה כתוב? כתוב לקמן, אול קודקוד, פרשת ויחי, אול קודקוד נזירך, ואומר התרגום, שהאחים נשבעו ועשו נזירות, עד שאנחנו לא מוצאים את יוסף, אנחנו נזירים. האחים כולם היו נזירים בגלל יוסף. אז איך הם שתו יין? סבא הסבר את זה, הסבר נפלא, אומר, מרגל, דבר יחיד שהוא לא יעשה בעולם, שהוא לא ישתה. למה? נכנס יין, יצא סוד. זה השטות הגדולה שכל האנשים ששותים אומרים, אני בסדר, אני. כן? לך תוכיח לו שלא. הוא לא יודע שהוא לא בסדר. איך? אדם לא יכול לשתות, זה אסור. כדי להראות שהם לא מרגלים, להוציא מעליהם את החרפה הזאת, אם שתו איתו, להראות לו שהם לא מרגלים. זה היה כאן מקרה של פיקוח נפש. זה שהוא שם עליהם תו של מרגלים, לכן הם שתו כדי להראות לו שהם לא מרגלים. לפעמים, כמו יודע, זה לא נכון, אני חייב להגיד לך, זה לא נכון. אנשים ששותים, הרי אתה רואה ברכבים שמשטרה תופסת ואומרים, תופסים את המפוח, אתה רואה שאנשים לא מצליחים. הוא סך הכל עשה הבדלה, שתה יין, רק כך עם המפוח הוא לא מצליח. אנשים חושבים שהוא בסדר. תראה, הוא לא הגיע ללוט. הוא לא שיקור כלוט. אבל הוא חושב שהוא מדבר כל מה שצריך במקום, והוא חושב, וזה משפיע עליו. הוא חושב שהוא נוהג בסדר, וזה לא נכון. יש פה רגישות עדינה, זה לא לוט, אבל זה משהו באמצע. זה לא אחריות מלאה, זה נפסק בהלכה. אדם ששתה רביעית, אסור לו לפסוק הלכה. אסור להראות, מה? סך הכל שתה רביעית. מסופר על הרב הגדול, הרב שמואל סלנט, שהיה גומר את ליל הסדר טיק טק. 22:00, גמר את ליל הסדר. אמרו לו, הרב, ככה מתנהגים? הוא אומר, ואם יהיה פה עכשיו שאלה בהלכה, מי יענה? אני רב העיר. מי יענה? שאלה בירושלים. שותה 4 כוסות, אסור לו להורות. הרב צריך לגמור מהר את הסדר, שאחר כך לחכות מיל, ואז יפוג ינו, ואז יוכל לענות שאלות בהלכה. ובעצם... פעם יכול ככה למסתל בהלכה? כן, זה לא ממסתל, זה גדר של חוסר 100% שפיות. אין פה 100%. וההלכה אומרת שאסור להתפלל. אסור להתפלל. אדם ששתה רביעית, אם לא יישן קצת, או לא ילך דרך מיל, אסור להתפלל. זה הלכה בשכן ערוך. נפסק. מה? אז הוא רגיל להיות מסתול, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. זה חז"ל קובעים לנו ויודעים מה הם אומרים. זה מציאות בשטח. כן? מי? לכן, זה עניין של רב הפורים. רב פורים פירושו ככה. היו עושים בעיירה משמרות של רבנים, שאם יש שאלה בהלכה, שהרב יוכל לענות. אז היו עושים רוטציה, אתה תשתה רק לפני צהריים ואני אחרי צהריים, שככה שיש שאלה בהלכה שיוכלו לבוא למי לבוא, כי אם הרבנים כולם ישתו בפורים ויש שאלה בשר וחלב משהו, מי יענה?
אז זה נקרא רב של פורים. רב של פורים פירושו שהוא לא שותה כדי שיהיה מי שיענה תשובות בהלכה. כן? ואז אומר עליכם, בוקר אור, ועליכם שולחו אמא והמוריהם. הם יצאו את העיר, ואז אמר לו, לאשר ביתו קום, רדוף אחריהם. אה? הן. צריך להתרחק מהדברים האלה כמו מאש. אנשים הרבה היום נוטים אחרי זה וצריך מאוד להיזהר מהדברים האלה. לתפוס מרחק מזה. הנוער של היום זה קטסטרופה. כל מסיבה, כל מסיבולת, כל איזשהו אירוע זה בשתייה. שם מרחם. רגע, אני חפשתי שוטר. קורא ימין על הבית, לא? 200 מטר אני מגיע הבית, עוצר אותי אומר. ובוא, סיבת פורים, 12 עד בלילה. אז אמרתי לו, אז בסדר, אני פה גר. הוא אומר, לא, לא, אדוני. בדיקה, בדיקה. עכשיו שאתי לי, עשינו את פורים, אין לך. אז הוא אומר, אתה על הגבול. כן. זה דיני נפשות, צריך להקפיד בזה. אה? הרק אסור. לא. מי? כהן ש? שחר. כתוב בתורה, יין ושחר על תש. שחר, יין של 40 יום. יין שלא היה 40 יום. זה יין מגיטו, זה כלום. שחר. אם הוא שתה ערק מותר להתפלל? כתבו הפוסקים שעשו, מפורש. אבל אתה רואה שלא יעבוד. טוב, זה סוגיה בעירובין, אבל אני... כמה שאני זוכר שגם בשחר אותו הלכה. טוב, נזיר זה משהו אחר, כן, מעניין, נעיין בזה שוב, בפשטות כתוב שגם בערק אסור, גם אבא היה פוסק ככה, אני יודע, 100%, מה שבעבודה לא מחלל עבודה זה גזירת הכתוב, אבל למעשה זה הוא לא ראוי לדבר לפני מלך, אני זוכר, תראה, המשנה ברורה מביא, פרי מגדים, מביא פוסקים שאמרו שגם בהלכות תפילה, בצדיק ט', מפורש כתוב שגם שחר, אותו דבר. לעניין כניסה למקדש זה כנראה גזרת הכתוב, זה מאוד עניין. אבל לא לוקה, עניין לוקה, אבל ברעיון זה אותו הלכה. אז כמה ערק יש אין, פחות, כתוב הפוסקים בערק פחות מרבית. כל אחד לפי עניינו, לפי רמת האלכוהול, לפי אחוזי האלכוהול, לפי זה מחשבים את זה. זה גם פגע אחרי 18 דקות? קשה להגדיר את זה, זה השאלה, איך זה? אדם ששתה כל כך הרבה יין זה לא פגע אחרי 18 דקות. מה? אבל שאלה עד כמה? אדם ששיקור כלות, אז אחרי 18... מה? נו, ויותר? קשה להגדיר את זה. טוב. כתוב הפוסקים מפורש שערק פחות מרבית. כן. אז אומר... ואז אומר, הם יצאו יותר להורחיקו... ואז הוא בא ואומר, ראותם אשר עשיתם, והוא ינחש ינחש בהישגים ודבר את הדברים האלה. והוא נאמן לבא אדוני כדברים האלה, חלילה לעבדיך המעשות כדבר הזה. למה אתה אומר עלינו לעשות את הדבר הזה? כן? רגע. אז אומר להם, אשר מצא, אין כסף אשר מצאנו בפי המתחנות אינו, שבאנו יחד מצא, ורגעו עבדת עליך כסף וזהב. הם עשו לו קל וחומר. אמרו לו, אם החזרנו כסף שהיה לנו, כל שכן שלא נגנוב. קל וחומר. זה אחד מעשרה קל וחומר שבתורה. ואז אומר להם, בגדול החל ובקטון קהילה. אז המדרש רבה אומר לנו, בגדול החל זה שמעון, בקטון קהילה זה בנימין. למה שמעון ולא ראובן? מה שאמר. מה? כן. אומר, כן.
יפה, הוא אומר הרי זה לוקה, אם הוא שחר שאר דבריו המשקעים, המשקרים, הוא אומר הרי זה לוקה בבתו כשרה, שאין חייבים מיטה, אלא היין בשעת עבודה, אבל עבודה אלא שיקור מן היין. אבל הוא לוקה, איך יכול להיות? הוא אומר לי לוקה בבתו כשרה, משהו מעניין, אה? מעניין, טוב, אבל רגע, מצוין, טוב, נמשיך, בסדר, אז איך רואים פה, אומר גדול החל בקטן כלה, בגדול החל זה מי זה? שמעון, הקטן כלה בינם, למה שמעון? אומר הרי הם עשו לו קל וחומר, אומר להם אתם צודקים, קל וחומר נכון, אבל שתיים לא היו בקל וחומר, שמעון לא החזיר את הכסף, כי הוא נשאר פה בבית סוהר, ובנימין גם לא היה פה, לכן בגדול החל זה שמעון, בקטן כלה זה בנימין. האם בנימין ידע ששמו לו את זה? לא, לא ידע. אבל הרב, באמת, באמת, יש פלא עצום פה. מה? עצום. תשמח, תבח להכין. מה? אנחנו עושים 15 שנה, אנחנו עושים 20 שנה, שהם לא הגילו אותו, לא הכירו אותו. כן. זה ממש... כי לכן הוא לא דיבר איתם. הוא לא היה מדבר איתם, על ידי מתרגם. אני חשבתי שהוא שם איזה מסווה על הפרצוף שלו. מה? יכול להיות שאני, אני חשבתי השבוע... מסווה? לא, כתוב מפורש, שבגלל שהם עזבו אותו בלי חתימת זקן, ועכשיו הוא היה עם חתימת זקן. שיהודה קלט אותו לגמרי, אה? אמר לו, בוא נדבר, מה העניינים עד הסוף? כאילו, מה קורה פה? טוב, אז עכשיו אומר, הם אמרו לו, עכשיו הם סיבכו את העסק, כאן יש פה מאבקי חוכמה ביניהם, והם מתווכחים, לכאורה הם מסבכים את עצמם בצורה לא רצויה, לכאורה, משהו מאוד מוזר פה, אבל... הם עשו את זה בחוכמה וגם הוא התנהג בחוכמה. היה פה ממש מאבק גדול בשכל פה, מאבקי מוחות. מה היה פה? הוא אומר להם ככה, אשר ימצא איתו מעבדיך ומת, הם אומרים, וגם אנחנו יהיה לאדוני לעבדים. מה הם מציעים? הם מציעים את הרצאה הכי קשה בעולם, מסבכים את עצמם. אומרים, מי שימצא איתו ימות, וכולנו עבדים. למה זה ככה? אז הם אמרו לו, כן, והוא אומר להם, לא, גם אתה כדבריכם כן הוא, אבל מה לא, אשר ימצא איתו ילי עבד, אתם תהיו נקיים. מה אכפת למנשה, ליוסף, מה אכפת ליוסף לסבך את העסק? מה, אמרתם יישאר, מוות. תלך עד הסוף, מוות, אמרתם מוות, מוות. לא, הוא מיד מוריד את זה, והוא לא מוכן לשמוע על עונש מוות, והוא אומר גם, הם שכולם יהיו עבדים, שיסתבכו עד הסוף, לא. הוא אומר, אתם תהיו נקיים והוא יהיה לי עבד. למה הוא מוריד את העוצמה? הם החמירו בעונש והוא מקל בעונש? למה? אבל הוא אומר, אם הוא היה אומר להם ימות, הוא יצטרך להפריד. הם עשו חשבון נפש, לא היה במחילה. כן, זה אחרי שהם מצאו, אני מדבר עוד לפני שהם מצאו. למה הם יצאו הצעה כזאת? הם לא יודעים מה הולך לקרות פה. כל איסורים שהיה מגיע להם, היו עושים חשבון. למה? אבל עוד לא יודעים, הם לא יודעים שעכשיו, הם עוד לא יודעים כלום. הם מההתחלה מציעים פסק דין מוות, למה הם מסבכים את עצמם? ולמה יוסף לא מוכן לקבל את זה? הוא אומר, טוב, אמרתם, סיבכתם את עצמכם, מה הבעיה? יהיה מלחמת עולם עם זה. אלא, ההסבר הוא ככה, יש בספר ישמח משה פה, הוא מסביר את זה בהסבר נפלא ביותר. הוא אומר, הם רצו מיד, הם לקחו בחשבון, שהולך לקרות פה משהו. הם היו חכמים. הם רצו לעשות את יוסף דין רודף. אמרו לו, אין בעיה, מוות. ואז מה? יש לו יוסף דין רודף. ואז הם יראו לו מי ימות קודם. הם רק חיפשו את הפסק ההלכתי לגרום לו שהם יצאו נגדו, שהם יטפלו בו. הם היו צריכים אישור הלכתי. הוא נזהר מהם כמו מאש, והוא אמר להם, מה פתאום? אני, מה פתאום מוות? שום דבר. אני רק לוקח עבד. ואז הם נדפקו, הם לא יכולים להרוג אותו, לא יכולים לעשות לו כלום. הם רצו לגרום לו להיות חייב. ולכן אומר גם כן, אמרו לו, עשרה שנמצא אחד גנב ביניהם, כולם צריכים להיות עבדים.
מה זה הדבר הזה? ברגע שאתה תופס גנב ותוקח אותו לעבד, זה דבר חיובי. הגמרא אומרת על רבי אלעזר, בנו של רשב"י, היה מוסר לבית הסוהר את הגנבים. המשטרה לא הייתה צריכה לעבוד. הוא היה אומר להם, הגנב פה, גנב שם. היה מסדר להם את העבודה. לא היה גנבים בעיר. כל גנב, רבי אלעזר תופס אותו, ונגמר הסיפור. והחכמים לא הייתה דעתם נוחה מזה. למה? מסירות. שבחו אמר, אני לא מלשין. למה? הוא אמר להם, קוצים אני מקלם להקל. והם אמרו לא. אפילו הם לא הורגים, בכל זאת. בקיצור, זה היה מחלוקת פה. קוצים אני מחלה מן הכרם. כן, שהקדוש ברוך הוא יעשה את העבודה, אני צריך להסתדר. כי הקדוש ברוך הוא גם לא מלשין, לומדים ממנו, נכון? עכן. אמר יהושע הקדוש ברוך הוא, מי גנבת, מי עשה, מי מעל? אמר לו, אני לא מלשין. עדיין עם חידה, היה לנו אז פיצה בחנות, קודם פיצה פעמיים. רציתי לשפוט את הגנב. מה, תפסת אותו? כן. תפס את הגנבים, היה בלגן. אז לפי הצורת לגניבה ידעתי להגיע אליהם, כי לפני פרצו סלחים, קלטתי אותם. בקיצור באתי ורצו לשפוט אותם, אחד היה לו עדנאי. הלכתי, לא היה לי, וידעתי אם עכשיו אם אני הולך להעיד, הוא נכנס. אבל לא ידעתי מה לעשות. כל הלדירה שאלתי, הלכתי על הבוקר הרב גדול בן משה קרוב שלי. רכש אותו שיסדר לי טוב אצל הרב שלו טוב. מה? לא ידעתי מה לעשות. נו. הכניס אותי לרב עובדיה על הבוקר. נו. אני אמר, כן, בטח תגיד עליו. בטח תגיד עליו. מה? תכניס אותו? תגיד עליו. תכניס אותו. הוא היה דתי? האמת שהייתי עוזר להורים שלו, בלי קשר. הייתי עוזר אבל בנגרות, דברים כאלה, אבל משפחה הרוסה כזו הייתה. ואם הוא דתי זה מותר? מה? לא. אבא היה לו יצא בזה, אתה יודע? מה? אבא היה לו יצא כזאת. הוא אומר ככה, אני יכול להכניס אותך, נכון? אתה אומר לבן אדם, אתה בידיים שלי, סגור, נכון? בוא תכנס לישיבת אור החיים, תחזור בתשובה, תלמד. אם אתה נכנס לישיבה לומד, אני מוותר לך. אם אתה ממשיך בדרכים שלך, אני מוסר אותך. היינו כמה תנאים שם. מעניין, כן? ועשינו את זה כבר כמה פעמים עם אנשים שקרה להם מקרים לא טובים, השם ירחם. והצליח, בטח. הוא בידיים שלך. אנשים שפגעו באחרים, ותפסנו אותם על חם, והיה לנו שאול אותם במשטרה, אמרו לו, אתה בידיים שלי, זהו. ובאיזה מקרים? מקרים של עריות. פגעו באחרים. זה שאלתי. אני לא הייתי מוסר. רגע, אז שלחתי אותו לטיפול, אין תשובה. שלחתי אותו... לא, אדוני. הרס לאנשים את החיים שלהם. נכון. לא באתי, אנחנו לא, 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 לא. אנחנו לא מחפשים פה להעניש, אנחנו מחפשים לטפל. אז אני אגיד לך, זה לא חוכמה להיות טיפש. מה החוכמה להיות טיפש? אני החלטתי להכניס אותו לכלא, אין לי בעיה. והייתי מכניס אותו לכלא, אני התייעצתי עם אבא, אז היה גם. הייתי מכניס אותו לכלא, תדע לך, נכנסים עבריין קטן לכלא ויוצאים משם לא עם הרבה יראת שמיים. כמה שהוא נכנס לשם, כמה שהוא נכנס, יותר גרוע. אתה יודע שהיה פעם הפגנות של שבת פה בבר אילן. היו תופסים חבר'ה לשבת למעצר, לוקחים אותם, וזה אנשים שבאים למחות על קדושת השבת. אתה יודע מה קורה איתם? היו משחררים אותם אחרי כמה ימים, אבל הם לא היו כבר עם אותו יראת שמיים. מה שהם ראו ושמעו בכלא, זה כבר עולם אחר לגמרי. ברור שלא. אז בכלא לא חוזרים בתשובה. אז אני מסביר שגם בכלא לא חוזרים בתשובה. המדינה פה בונה בית חולים מתחת לגשר. זה לא פתרון אמיתי פה לפתור בעיות. אלא מה? יש טיפולים. יש כל מיני מקומות שמטפלים בזה, זה לפחות שנתיים טיפול של כל מיני, יש מומחים בתחום. הכרחתי אותם, אתה הולך לטיפול. ואם אתה לא הולך לטיפול, הם עושים אותך למשטרה. ואני צריך לעמוד בקשר עם המטפל שלך, שאני יודע שאתה מגיע, ומה החסרון פה? שהוא צריך לשלם את זה פרטי. אם זה היה מגיע למשטרה, זה היה חשבון המדינה. ככה הוא היה צריך לשלם פרטי, כדי לשמור על התיק שלו וכל המצב. ככה זה היה, והרי שנתיים ככה, אחר כך הוא בא, הודה לי, אומר לי שהמצב שלו היה הרבה יותר גרוע, תפסנו אותו על דברים קטנים, והוא טיפל והצליח, שנתיים טיפול, זה הרבה כסף.
זה הרבה כסף, ולסוע ולחזור. והוא ניסה להתחמק, והוא ניסה לא להגיע, הלך חודש חודשיים והפסיק. ואז קראתי לו, אמרתי לו, אדוני, אני הולך למשטרה, זה לא שאתה משחק איתי, אני חייב פה, הוא טיפל כמו שצריך. שתיים כאלה, לא יוצא כלום, כלא זה לא הפתרון, שאין ברירה עושים את זה, אבל זה לא שזה פתרון אמיתי, יש אפשרות לטפל בצורה נכונה ואמיתית לפעמים. טוב, לא פשוט. גנב זה לא כמו הרעיות שזה עד... הרעיות יותר גרוע. הרעיות יותר גרוע, אבל גנב צריך כסף, מה תגידו? אל תגנוב. טוב. לגבי דבר דבר, אה? איפה הם העידו? על מה הם העידו? בשביל מה? מה נפקא מינה? בדין רודף, לא פה, לא היום. כן, לא היום. לא היום. יפה. התופעה הזו מאוד היום מרובה בציבור החליל, רבינו. כבודו שמע אתמול, אתה שואל... לא, אני לא שומע דברים כאלה. מה, נטפל באנשים? לא מושתנו את המשטרה? לא, לא אמרתי, אני אמרתי ככה להשאיר אותו. אני הגעתי הרבה... יש לנו היסטוריה בחיים. היה פעם בן אדם כזה שפגע בילדים, ו... והיה צריך למסור אותו, לא טיפלו בו כמו שצריך. וכולי, לא נכנס לפרטים פה, העבירו אותו דירה למקום אחר. מה יצא בסוף? שגם במקום האחר הוא עשה דברים כאלה, ובקיצור סתם מה שיצא. אבל אני מדבר על טיפול אמיתי. הטיפול אמיתי, יש ביתך, יש כל מיני מקומות שמטפלים בזה. זה שיחות, זה... מה במשטרה עושים? מה אפשר לדעת שהם מוקוס פקוס? יש טיפול. הבן אדם יש לו, זה הפרעה נפשית. הפרעה נפשית, יש טיפול. נכון. אז אפשר לשלוח לאדם לטיפול בלי כאלה. אין לי עניין בכלא, יש עניין בטיפול בבן אדם, אין לי עניין להעניש. גם הכלא, יותר אפקטיבי, גם הכלא. לפעמים, אבל לפעמים, אבל המצב שם, אתה יודע מה צריך, הוא לא יצא משם נורמלי, זה לא... מה זה לא יצא נורמלי? מבחינה דתית, הוא יותר גרוע הוא יהיה. ככה... מי? אני לא, לא, זה לא הולך ככה, אנחנו לא באנו להעניש בני אדם, אנחנו באנו לסדר את העולם. עונש, אנחנו לא בר עונשים, אנחנו לא, היום אנחנו לא מענישים אנשים. אנחנו לא מענישים אנשים. מה? מה? אנחנו פוסקים שאין דין למלכות הדינה, נכון? לא אמרתי שיעשו מה שרוצים, שאין ברירה. הרב בן ציון אבא שאול אמר שאם תופסים גנב, מותר למסור אותו למשטרה. למה? כי זה גדר של כל דאלים גבר. זה המצב במדינה. כל דענים כבר, אז היום זה שלטון החוק, מישהו בא גונב אותי, אז אני מזמין למשטרה, וככה אני ניצל. אבל אם יש לי אפשרות לסדר דברים, בלי משטרה יש לי מחויבות לסדר את זה. וככה היה, והרב בן ציון אמר את ההיצעה הזאת, שאחד תפס בבית שלו באמצע הלילה גנב, תפס אותו, אמר לו, אם תפס לו רחיים, תן, אם לא, אני מסר אותך. הוא חזר בתשובה. כמה לא? נחזור לעניינים. טוב, השם מצא איתו מעבדיך באמת. אז הם רצו שיהיה לו דין עכשיו, הוא אומר כאן גם ככה. הם אמרו שכולנו נהיה עבדים. אם אתה תופס את הגנב, זה חיובי, קוצים אני מחלה מן הכרם. אבל שכולם יהיו עבדים, למה מה קרה? זה חסרון. לכן הם רצו שכולם יהיו עבדים, שיהיה לו דין, מגלגלים חובה על ידי חייו, וגם אז הם יוכלו להתחיל איתו. וגם מזה ניצל יוסף, אמר להם, לא, אני הפעם ישנה מהחוקים, ורק אחד יתפוס אותו. השאר... אני משחרר אליכם. אורחם הקדוש פה עושה חשבון כזה. אומר שהם אמרו לו, הם דנו פה, האם יש להם דין בני נוח או דין ישראל? הוא אמרו, אנחנו נלך לחומרה לכאן ולכאן. מדין בן נוח שגנב, פחות ומשה פרוטה, חייב מיתה. אמרו לו, השם יצא איתן מעבדיך באמת כדין בן נוח. וגם אנחנו נהיה עבדים. החוקה של ישראל אומרת שאם יש עשרה, שלא יודעים מי גנב, ככה אומר אורחיים שזו חוקה של ישראל וזה מעניין, שאם יש עשרה שגנבו וכולם נהיים עבדים, כי אחד חיפה על השני, כן? זה אורחיים אומר, נתתי פניי באיש ההוא, הוא במשפחתו, מה משפחתו השמים? אומר, אם המשפחה מכסה על הבן אדם, גם המשפחה תקבל עונש,
כן? אם המשפחה יודעת, אבל אסור לשתוק, אלא צריך לדעת לסדר דברים, אסור לשבת ולשתוק, לומר, טוב, אני משפחה, אני לא צריך להתערב, אין דברים כאלה. צריך אולי לעשות בחוכמה, אבל אסור לשבת בשקט. אם אדם יושב בשקט והוא בן משפחה, ונתתי במשפחה שמכסה מקבלת עונש. דוגמה לדבר, היה לי מקרה מעניין, היה אחד בתל אביב, שהוא הכהן, שינה את המשפחה שלו ולא יודע איך, והלך להתחתן עם גרושה. ולא ידעו בבית הדין, לא עלו על זה. לא עלו על זה. ונרשמו לנישואים ויש חתונה. ואז אחת מהמשפחה התקשרה אליי. אמרה לי כך וכך הסיפור, קודם כל שאלה מותחת לחתונה. דבר שני שאלה, מה עושים? אמרת לה, טוב שאמרת לי, לקחתי את הפרטים, וטיפנתי במי שהיה אחראי שם על התיק, היה רב לנדו, יהודה לנדו, אחיו של הרב יהודה לנדו. שכחתי את שם פרטי שלו. קיצור, רב לנדו, אמרתי לו, תראה, הבן אדם זה וזה נרשמתי אצלכם לנישואין, אבא שלו נושא כפיים בבית הכנסת פלוני, דתי, הכל. נושא כפיים, כאילו. ויש לו כתובה, גם כתוב הכתובה שהוא כהן, אבא שלו. תפסו אותו על חם וביטלו אותו את החתונה. כמובן, הוא הלך, הבין. מה התוצאות? סתם. אז אחר, עשינו מה שצריך. האישה הזאת עשתה דבר נכון. לא תפסו, לעולם לא יתפסו שהיא דיברה איתי. זה כאילו... כאילו, זה היא הצילה את המצב, כאילו. זה הדבר החיובי ביותר. מה קרה בסוף? הוא הביא רב רפורמי, וחתונה רפורמית הייתה... בסדר. שלא התחתנו גם, כאילו, מה אתה רוצה? אבל... כן, דעה. קיצור, תכלס, זה צריך לדעת, לפעמים אנשים במשפחה שותקים וזה אסור לשתוק. אלא... על שורה אחרונה, מקסימום הילדים שואלים את זה בחללים. לא, אבל אסור לנו, עושים מה שאפשר. עושים מה שאפשר. מה? לפגוע בתורה, רפורמים הזה, עלה הקרן שלנו, מה פתאום, אתה לא מדבר נכון. למה? מי שרוצה, כן, אבל אחר לא ככה, אבל... אבל שיהיה כיוון, נו, שמרחם. נחזור לעניין. בלגע חלמס תומן, בגלל שמה שמה... כן, נו. ממשיכים. אז זה רוחיים אומר שמדין תורה, אם יש עשרה שנמצא גנבה ביניהם, גנב ביניהם, הם מחפים עליו וכולם צריכים לשבת בכלא. אז אמרו לו, אנחנו נלך לחומרה, לכאן ולכאן. אשר ימצא איתו מעבדיך כדין בנוח, וגם כולנו נהיינו עבדים כדין ישראל. הוא אמר להם, אני אקח אתכם לכולה לכאן ולכאן. אלא, אשר ימצא איתו, יהיה לי עבד כדין ישראל, שמי שנמכר בגנבתו, עבד כאדם שנמכר. ואתם, עלו לשלום אל אביכם כדין בנוח, שלא כולם צריכים. לקח אותם לכולה לכאן ולכאן. כן? ככה זה הפירוש. טוב, ואז מצאו את הגבר מתחת בנימין, ואז נתנו לו מכות. בין הכתפיים, אמרו לו גנב בן גנבת. עכשיו, מה העניין של המכות האלה שהוא קיבל? גנב, עניונים, כן, אמרו לו גנב בן גנבת. מה? אמא שלו גנבה את הטרפים, וגם הוא גונב את הגביע. יש משהו באולם. מה זה? סבא אמר פה הסבר נפלא. אמר שזה לא סתם היה פה הסיפור הזה, אלא הם אמרו לו אתם יותר מדי צדיקים. הרי בנימין היה צדיק, מת בעטיו של נחש, נכון? מאחד מארבע אנשים שמתו ביתו של נחש היה בנימין. מה, הוא יגנוב, באמת, כאילו, מה, איזה רמה מדובר פה. אלא... חי ביתו של נחש. אז זה אומר, מה הם חשדו בו? אמרו לו, אתם יותר מדי צדיקים. אמא שלו גם הייתה צדיקה, מה הלכה? גנבה את הטרפים לאבא שלה. מה אכפת לך מאבא שלך? אומרת לו, מסכן הזה נכשל בייסורים חמורים של עבודה זרה, אני אציל אותו מעבירות, גנבה לו את הטרפים. והיא הסתבכה בגלל זה, ואז יעקב קילל אמר, מי שימצא לך ומת, ואז הוא איש ילמד את המחיר והיא מתה. אמרו, גם הוא אותו דבר. יש גמרא בסנהדרין, הגמרא מביאה מחלוקת, האם בנוח מותר לנחש או אסור לנחש? מחלוקת. בנימין החמיר כדעה שאומרת שאסור לו לנחש. אז הוא גנב לו את הגביע, בשביל מה? בשביל שלא ינחש. אומר להציל אותו מייסורים. אז זה, כמו שאומרים, הם מחפשים מצוות על חשבון אחרים. הוא אומר לה, גנב בן גנבת. לא ראית מה אמא שלך עם הגנבות שלה, עם הטרפים, איך הסתבכה בסוף שילמת המחיר. אתה גם אתה, נהיית צדיק פתאום, אכפת לך שהוא מנחש. מה אכפת לך ממנו?
אומר, לא, אני צריך להציל אותו. אומר, הנה, אתם אנשים יותר מדי צדיקים. זה הפסוק אומר, אל תהי צדיק הרבה. לכן אמרו לו, גנב בן גנבת. עכשיו, בגלל שהוא קיבל מכות, הוא קיבל שכר. על זה חלקו של השכינה, זה אצל בנימין, כן? ורצועה יוצאת מיהודה ולוקחת לו מבין כתפיו. הוא בין כתפיו שכן, נרמוז לה הדבר הזה. כן? עכשיו, בנימין ידע, יוסף ככה מובע שבנימין ידע שזה יוסף, הוא גילה לו. אמר לו רק תשתוק, למה תשתוק? כדי שיהיה מצב שאני אטפל בהם כמו שצריך, אז אני אתוודע להם מתי שצריך, לחפר להם על מה שהם עשו. או לראות עד כמה שהם לא חוזרים בהם, כי גבריאל הזהיר אותו, שהם הולכים להרוג אותו, שזה לא היה מופרך בכלל. לכן הם פחדו מאוד מהדבר הזה. עכשיו, כאן יש לנו, לכן האבן שלו הייתה ישפה. מה זה ישפה? ישפה, שהיה לו פה והוא שתק ולא גילה. כן? עכשיו, כאן יש לנו וטוח, טבח ואחן. מה? רק איפה שהמזבח. איפה שאין יסוד זה החלק של יהודה. החלק שלא היה בו יסוד זה חלק של יהודה. כל השאר היה של בנימין. כן, מה אתה אומר? בין כתפיו שכן, תעשו חשבון, כתפיו שכן עולה 884, כמה עולה מקדש? כן. מה? קצת, אבל לא לגמרי, לכן היה 10 הרוגי מלכות. אם הוא היה מתאפק, לא היה 10 הרוגי מלכות. כל מה שיש לנו 10 הרוגי מלכות שהוא לא צריך להתאפק. לא יכול יוסף להתאפק. אם הוא יכול להתאפק, הכל היה נראה אחר. מה? איך? עד מתי היה מתאפק? מה אתה אומר? עד שהיה מקבל עוד מהשמיים, כאילו, חיכה למשהו. הוא גם ראה שהם עושים נפש של בנימין. כן, בכל זאת. בכל זאת. עכשיו יש לנו חז"ל, גמרא במסכת חולין שצריך להבין אותה. הגמרא אומרת, וטבוח טבח ויחן. יש מחלוקת על העניין של גיד הנשה. האם הם מצווים על גיד הנשה או לא, בנוח. אמר רבי יוסף ברוך הוא, מה אם כתיב וטבוח טבח ויחן? פרה להם בית השחיטה. ואכן, תול גיד הנשה בפניהם. כמאן דאמר, גיד הנשה נאסר לבני נוח. כן? עכשיו, נשאלת השאלה, הרי שחיטה בנוח לא חייב, ברור? אז מה שכתוב, פרה להם בית השחיטה, וטבוח טבח, פרה להם בית השחיטה, אז זה לא דין בנוח, זה ודאי לדין ישראל. אז גם גידנה של לדין ישראל. למה, מה החידוש של פה, של אומר לי, לא, גידנה שם מכאן שבנוח מצווה בגידנה ש. אבל טבוח טבח, אז מה נפשך? ככה שואל תוספות שמה. כן? אומר, מה הרווחנו פה? הרי ממה נפשך? גם שחיטה היה פה. הסימן שזה ישראל ולא גיד הנשה, ולא בנוח. מה קורה פה? הרב מבריסק אומר, הסבר נפלא. אומר, היה מעשה עם הבעל שם טוב, שהוא, היה לו מחלוקת עם הנודע ביהודה כידוע. והבעל שם טוב היה פוסק גדול באופות, בשחיטה. יש מכתב יחיד מהבעל שם טוב בהלכה זה בנושא של שחיטה. הוא היה פוסק בענייני שחיטה. הביאו לפניו עוף, האם זה כשר או לא, ומיד אמר זה כשר. הלכו לנודע ביהודה, אמרו לו זה כשר או לא, אמר להם אני צריך ללמוד, צריך מחשבה, זה לא פשוט. למד, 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 בסוף הכשר. טוב, אז הכל בסדר. אמר לבעל שם טוב, איך אתה מענות מהר? מה אתה? איך אני? לקח לי הרבה זמן ללמוד. איך אתה יודע? אומר, זה על פי רוח טהרה. אני ראיתי שיש על העוף הזה רוח טהרה, ידעתי שזה עוף טהור. הוא אמר, לא, זה לא בסדר. איך אתה פוסק הלכות מרוח טהרה? אומר לו, למה? הגמרא במסכת שבת, דף קל"ח עמוד ב' אומרת, ונעו מים עד ים ומצפון ועד מזרח ושוטטו לבקש דבר השם ולא ימצאו. לא ימצאו. דבר השם זו הלכה. דבר השם זה הקץ, דבר השם זה נבואה. מה יבקשו? יבקשו לדעת דבר הלכה ולא ידעו, ולא קץ ולא נבואה. מה ישוטטו לבקש את דבר השם? אמרו, עתידה אישה שתיטול כיכר של תרומה ותחזור בבתי כנסיות
ובבתו מדרשות לדע אם טמאה אם טהורה היא ואין מבין. כן? בסדר? עתידה אישה שככה תלך תסתובב לדעת. שואל, אומר, הנודע בידע, למה היא צריכה להסתובב עם הכיכר בבתי כנסיות ובתי מדרשות? תשאיר את הכיכר בבית ותספר להם את המקרה, מה קרה? בעידו, לפסוק להלכה. אבל בשביל מה היא צריכה להסתובב עם הכיכר? מה העניין להסתובב? תשאל שאלה, כך וכך קרה לי, ונגמר. אלא היא רצתה לראות אם יש להם רוח טהרה, לראות אם יש טהרה לכיכר הזה או טומאה. מה שלהם? זה טהור או טמא? תרגיש בקדושה שלך הרב, אם זה טהור או טמא, לכן אתה לקחת את הכיכר, ואין מבין מי החורבן, אין לנו רוח טהרה לדעת, אז איך אתה בעל שם טוב, בר פוסק לי הלכות, לדעת שזה רוח טהרה נמצאת על העוף הזה. ככה נודע ביהודה, השיג על הבעל שם טוב. אומר הרב הגדול, הרב מבריסק, פי הסיפור הזה הכל מובן. מה? אומר, זה הפירוש בגמרא. וטבוח טבח ואכן. אומר, לעניין גיד הנשה, הוא אומר, תול גיד הנשה בפניהם. לעניין השחיטה, פרה להם בית השחיטה. את השחיטה הוא לא עשה לפניהם. אז איך הם ידעו ששחטו? היה להם רוח הקודש, הרגישו קדושה, יש פה שחיטה טובה, הכל בסדר. אבל עניין גיד הנשה זה דין בנוח בהלכה, צריך לראות בפנים, לראות, תראה לי איך אתה מוציא פה את הגיד, בלי זה אי אפשר להסתדר, מובן? לכן, לעניין גיד הנשה הגמרא הוכיחה שבנוח חייב, אבל לעניין שחיטה לא, כי זה רוח הקודש, רוח טהרה שהם הרגישו. מה זה? סתם, זה סיפור. חצי סיפור, כן, מעניין, אה? טוב, עכשיו זה, מה, לספר, לפסוק על, לחדש חידושים מסיפורים, ועוד הרב מבריסק, על פי, זה סיפורי חסידים, זה מעניין, כן. כן, מה שמחויב צריך לראות בעיניים, ולא לסמוך על הרוח הקודש, כן. טוב, אחר כך יש לנו את העניין של ההפטרה. כן, בהפטרה אנחנו רואים על זה, שנה הבאה לתשפ"א זה יהיה הפטרה יחידה שמחכים לה איזה 30-40 שנה. אף פעם הפטרת מקץ לא מתקיימת. תמיד יש את חנוכה. שנה הבאה תשפ"א זה יקרה. 21 שנה. כן, היה. תשפ"א יגיע ההפטרה הזאת. אבל עכשיו קוראים את זה בשתיים מקרא, כתוב בהלכה שצריך לקרוא את ההפטרה הזאת. אז יש שתיים אנשים שבאו. ויען המלך ויאמר תנו לה את הילוד החי והמת לא תמיתו היא אמו. מה הלשון המת לא תמיתו? והמלך אמר לא תמיתו. כן? מה ההבדל ביניהם? אומר על זה לשון בקשה. איך היא אמרה? נחמרו רחמיה ותאמר בי אדוני תנו לה את הילוד החי, והמת אל תמיתו. היא אמרה, אמא אל תמיתו, אל זה לשון בקשה. אני מבקשת, מתחננת על הבן שלה, אל תמיתו, לא תהרגו אותו. והבן, והמלך שלמה, שהוא הבין שזה הבן שלה, אז הוא אמר, לא תמיתו, לא היה צריך לומר את זה ככה. ולכן אנחנו אומרים את זה נוסח בברכת המזון, זה הרב מזוז אמר את זה בפרשת חוקת. שנה שעברה, הוא אמר, פירוש יפה, שזה מה שאנחנו אומרים בברכת המזון, ובתורה הגדול תמיד לא חסר לנו. לא. בעבר לא. אבל בעתיד, ואל יחסר לנו. אל זה לשון רחמים. לא, זה ודאי. אל זה לשון רחמים. על העתיד אנחנו מבקשים. על העבר לא. אבל העתיד אנחנו מבקשים. עכשיו, במושב סקנים מבעלי התוספות פה, בפרשה שלנו אומר, שהסנהדרין לא נתנו לשלמה לעשות את זה. מה, אתה תערוג פה ילדים, תעשה מה שאתה רוצה, מה זה צחוק? שלמה המלך בא, אומר, תחתכו את הילד לשתיים. הסנהדרין היו שם, אמרו, לא מאשרים לך את זה. זה לא מה שאתה רוצה, אתה עושה. הוא אמר להם, אני עם החוכמה שלי, אני אשאיר אותו חי עם שתי החצאים. אמרו לו, אם ככה, מוכנים. ככה הוא התחייב להם. שלמה המלך אמר, תגזרו את הילד. הוא אמר, אמרו לסנדרין, לא. אמר להם, אני, בחוכמתי, אני אתפוס אותו. תחילה היום בן אדם רגיל היה, אני כמו המלך על האות שלנו, בשנייה היה עולה על שהיא משקרת על השנייה. איך? בשנייה. איך? עצם זה שאומר, גזור, לא לי ולא לך. זה מה שהוא עושה, זה גדול, זה גדול. שקוף, לא? כן? מה, זה חוכמה כל כך גדולה כזה? למה האישה הזאת? מה היה הסיפור של אנשים פה? בא מאירי. המאירי אומר פה פירוש נפלא.
הוא אומר, למה היא רצתה הזאת שיהרגו את הילד? מה כל כך העניין שלה היה? אומר, גמרא, המדרש אומר, יש אומרים רוחות היו, ויש אומרים יבמות היו. ואומר המאירי, נראה שהם היו קלה וחמותה, שמתו בעליהם, למה הם ישנו ביהד? מה קורה פה? הלכו שתיהם למלחמה ולא חזרו. זה היה מצוי פעם, מאוד. הקלה וחמותה היו, זה היה שתי אנשים האלה. עכשיו, הקלה מת הילד שלה. היא עכשיו, היא תתחייב באיבום, היא צריכה לחכות לאיבום, עד יגדל שלה בני, היא צריכה לחכות לאיבום, כדי שהקטן הזה יגדל לגיל 13, היא תהיה תקועה. לכן מה היא עשתה? החליפה את הילדים, כדי שהיא תרוויח, וזה כאילו הבן שלה, ולא שהיא צריכה אותו, אבל היא מרוויחה, שהיא לא צריכה לחכות 13 שנה עד שהיא תתחתן. וזה היה החוכמה שהיא עשתה. וברגע שאמרו גזרו, היא שמחה יותר. למה? אמרה יאללה שימות, ואז היא תוכל להתחתן לפי האמת. עד עכשיו היא יכלה להתחתן לפי שקר. היא רצתה להרוויח להתחתן לפי האמת יותר. ולכן היא אמרה גזרו. ולזה תפס שלמה. אמר, הנה, יש לה, את חותרת פה, לא סתם את צריכה ילד. אלא את חותרת פה בשביל להרוויח את האיבום, לכן עשית את המעשה הזה. בסדר? ואם זה חמתה, בכל מקרה היא לא תרצה שגזרו את הילד. זה נכד שלה, זה בן שלה. כן. לכן היא לא הסכים. כן. אבל זה היה הוויכוח. זה לא פשוט. כן. לכן זה היה הוויכוח בדבר הזה. טוב. לחזור. מה? איפה יש פה ייבום מחמתה? הבן של חמתה. הבן של חמתה זה אח של בעלה. הבן של חמתה. שתי תינוקות היו פה. כן? בסדר? מה, יש לנו חנוכה. עשה מקצת תרד עין. מה תרד עין? מה? תראית אין, מה זה? החפד ישן בחדש. גם האישה הזאת ככה. שבע רעים. כן. כן, יש לנו עניין של חנוכה. חנוכה זה זמן גדול שכתוב שנרות תושמנים שלא מדליקים בהם נרות שבת, מדליקים בהם נר חנוכה. פירושו שגם אלה שלא מהיר בהם הערת השבת, נשמות, נרות זה נשמות, שלא מהיר בהם הערת השבת, מהיר בהם הערה של חנוכה. חנוכה זה זמן גדול ביותר, שמאיר אפילו בנשמות חשוכות. עכשיו, יש חידוש גדול מאוד, שכל העניין של חנוכה, של הנרות, היה רק אחרי החורבן. כל עוד שבית המקדש היה קיים, לא הדליקו נרות חנוכה. וזה נרמז בגמרא, מהי חנוכה? ומצאו פח שמן, וזה כבר להודות ולהלל. להודות ולהלל, רש"י אומר, שגם לומר הלל ולומר על הניסים בתפילה. למה לא קבעו אותם להדליק נרות? אלא מכאן משמע שבאמת לא ידליק, כל עוד שהמקדש היה קיים, לא מדליקים נרות חנוכה. אלא רק אחרי החורבן. וזה באמת כתוב מיוספון מפורש, שהוא בכלל לא מזכיר את העניין של הנרות חנוכה. הוא מזכיר בעריכות את כל הנס, את כל המלחמה, ושעשו את זה 8 ימים, ימים טובים, והלל. הוא אומר הכל. ואת הנס של הנרות הוא מעלים כלא היה, ולא מזכיר שום דבר מזה. ומעירים את זה שם בערה, מה קרה לו? מה קורה פה? מוזר. ובאמת זה מובן עכשיו, שבאמת העניין של הנרות נעשה רק אחר כך. וזה רמוז ברמב"ן בפרשת בעלותך, שהנשיאים הביאו לנו את הקורבנות, ואז לוי לא הקריב, ואז היה חלשה דעתו של אהרון, אמר לו שלך גדול משלהם, למה? שיקחו אל ערב עלותך את הנרות, אומר מה? אומר שלך לדורות, למה? כי יהיה חנוכה. מה? משמע באמת שחנוכה זה אחרי החורבן. החוכמה פה זה חנוכה זה אחרי החורבן, שזה נקבע יותר העניין של הנרות, אבל הנס של חנוכה היה נס גדול בפני עצמו. עכשיו כאן יש לנו עליין של הדלקת נרות, מחלוקת, בית שמי ובית הלל. פי בית שמי מוסיף ופוחת והולך. פי בית הלל מוסיף והולך. למה לפי בית שמי פוחת והולך? למה מה קרה? זה מוסיף, אני מבין, למה לפחות? רק להוסיף, למה להוריד? אז יש בזה הסבר נפלא, שבספר ישמח משה, וככה גם האדמור מלבביץ' פיתח את זה הרבה, אומר שזה כאן מחלוקת שמי והלל, זה מחלוקת כוח ופועל. כלל גדול בכל מחלוקת שמאי והלל בש"ס. בית שמאי הולכים לפי כוח, בית הלל הולכים לפי פועל. למשל, דג ממתי נחשב כמת? בית שמאי אומרים מי שניצוד. כבר הוא בפוטנציאל שבכוח הוא מת. הוא עוד לא מת, אבל כבר הוא בכיוון, נגמר. אבל בית הלל אומרים מי שהתייבש בין סנפיריו קיסר. וזה הסבר המשנה בתחילת מסכת ברכות. רבי אליעזר היה שם אותי. אומר הרמב״ם, הוא היה מתלמידי בהלל, ובסוף ימיו עבר לשמי, מניעה בית שמי.
ולכן הוא אומר במשנה הראשונה, ממתי קוראים את שמה בערבית? עד סוף השמורה הראשונה. מה זה סוף השמורה הראשונה? שליש הלילה הראשון. נשאלת השאלה למה? כתוב בשוכבך. הוא אומר בשוכבך זה לא מתי יושנים בפועל, אלא מתי בכוח הולכים לישון. פי כוח. בתהילל אומרים שזה חכמים כל הלילה. למה? כי אתה יושן כל הלילה. בשוכבך פירושו מתי אתה יושן פיזי. לא מה ראוי לישון, הולכים לישון, אלא מה אתה יושן פיזי. זה מחלוקת. שמאי והלל כוח לפועל. אומר, הרי כמו שכתוב בגמרא, לשנה אחרת קבעום. באותו שנה לא קבעו אותו, רק שנה אחרת. למה? כמו שאריזה לא אומר, שתתחדש ההערה. לראות שהנס הזה חוזר על עצמו. זה לא חוכמה שהנס פעם אחת. החוכמה שהנס חוזר על עצמו. לכן שנה אחרת קבעום. אז אומר, התברר למפרע, שהשמן שמצאו אותו, היה בו להדליק כוח בכוח שמונה ימים, ביום הראשון. ביום השני התבזבז הכוח שלו, והוא ראוי להדליק רק שבעה ימים. ביום השלישי התבזבז עוז, וראוי להדליק עוד שש. נכון? לכן ככה בית הלל אומרים להדליק. אפילו בית הלל, לפי ההלכה, אומרים לא, לפי פועל. כל שלב ושלב אתה עולה יותר, מצוין. בצורה כזאת היא מוסיף והולך. כן? הם לשיטתם והם לשיטת ה...